קוראים לי תמר כהנה, ואני לומדת בקריה אקדמית טון ומוזיקה בשנה א'. היו לי הרבה לבטים, בכללי זה קשה להחליט שמוזיקה זה מה שאתה רוצה ללמוד, אבל איכשהו שהגעתי לפה ודרכתי כאן, ודיברתי עם האנשים שלומדים פה, פשוט הרגשתי בבית, הרגשתי שאני צריכה להיות פה שאני שייכת. מאז שהתחלתי ללמוד כאן, התחלתי הרבה יותר לכתוב וליצור, להוציא מעצמי דברים שלא ידעתי שיש בי. אם אתה תלמיד באונו, אתה מקבל פה במה. לבוא, לעלות עם הדברים שלך, זה יכול להיות שירים מקוריים, ויש פה הפריה הדדית מטורפת.